איזה כיף זה להכיר כל פעם אנשים חדשים. פשוט דבר נפלא. זאת אומרת, אני יכול לתכנן עם מי רציתי להתחתן, עם בחורה שנראית בצורה כזאת, קיצור, את כל מה שאני יכול לדמיין על הצד השני, אם זה בחורה, זה דמיין את הצד הגברי בצורה כזאת או אחרת. מגיעים לדייטים, ומה פוגשים? אף פעם לא את מה שדמיינתי. תמיד מסתבר שהדמיון שלי מוגבל. אני לא יכול לדמיין את מי שעדיין לא פגשתי. אוקיי, אז תמיד יהיו לי הפתעות נוספות. ופה אני נמצא בדילמה. כאן אלי גרון מבית הספר לזוגיות בואי קלה. ומה שאני רוצה להציע בדילמה הזאת, זה שבעצם, מה עם שני הדרכים? דרך אחת היא להגיד, אוקיי, זה לא מה שחיפשתי. ואם זה לא מה שחיפשתי, אז שלום. זהו, פה נגמר הקשר, כי זה לא מה שחיפשתי. אבל כמו שאמרתי, אם אני מודע לזה שהדמיון שלי מוגבל, אני לא יכול לדמיין אנשים שלא פגשתי מעולם, אז בעצם אני חוסם את עצמי למה שהקדוש ברוך הוא שלח לי. ולכן אני צריך לשנות, זה האופציה השנייה, ואני חושב שהיא הנכונה, צריך לשנות את השאלה שלי בדייט, לא האם זה מה שחיפשתי, אלא האם אני יכולה לבנות איתו. אז יכול להיות שזה לא מה שחיפשתי, חיפשתי משהו אחר, אבל אני יכולה לבנות איתו את החיים? אם התשובה היא כן, אוקיי, אז זה לא מה שחיפשתי, אבל אני יכולה לבנות איתו. הוא יכול להיות בעל טוב, הוא יכול להיות אבא טוב, יכול להיות לנו חיים טובים ביחד, אז נמשיך. ורק ההצעה הזאת יכולה להציל לכם המון המון דייטים שעד עכשיו נפלו בטעות. שמח לעזור תמיד, אלי גאון, בית הספר לזוגיות בואי קלה.